מה קורה חברים? שוב ג'ורדי כאן. אנחנו משחקים עם נורי, כמו זה עכשיו התחלתי משחק. אני ממש אהבתי את הדמות הזאת, אני מנסה להעלות אותה היום ל1000. אני צריך פחות מ-30 גביעים. עכשיו עם 11-18 דקות. אז אני אתעלם עד עם 11-28. אוקיי, אוי מי גאד. וואי, שתיהם היו רק עליי, אז זה בכלל לא. אוקיי. נכון, הוא גם די חמוד. נורי. אני רוצה להחזירו אבל את באז שנותור לברול סטארס. הדמות של צעצוע של סיפור דוציאו בעיקר לעונה של צעצוע של סיפור. גם לא היה סקין ברול פאס וגם היו רק 4 סקינים. אז העונה גם היחידה זה עם שיתוף פעולה מוצאים ברולר. חיים לא קרה. זה היה שיתוף פעולה השני שלהם. אוי לא. אוי, מי גאד. היה. חרא של ביבי, אני שונא אותה. עכשיו אני שונא את הביבי הזאתי. מי גאד. מי גאד, פשוט שונא את האולטי של פרל. אוקיי, 10 גביעים. נורי על 980. עוד 20 גביעים אנחנו כבר 1000. אנחנו מעלים היום ל1000, זה אולי אני אעשה עוד סרטונים. עוד 5 אם אני לא עושה שבוע של סרטונים. זה גם אחרי שזה יש גם לימודים. התחילה שנה חדשה. אני רוצה לחזור לבית ספר. איך אני לא מצליח? שעה טובה. בום, בום, בום. בום, בום. פירקתי בשנייה את סקוויק. סקוויק קרוב לא טוב. יש פה עוד 2 נורי. ביבי הרגה נורי אחד, אני יודע. מי גאד. בום. וואו. אוי לא, די. למה כולם רק עליי? יש לי 300 חיים. צריך לפגוע במישהו. למה זה לא מתרפא לי? צריך להתרפות. לא יודע מה. שעה טובה. אני הרגתי אותה. טוב, לא נורא. 8 גביעים. 9. יש לי רטף, נכון? עוד 11. אני חייב לנצח מקום ראשון. היא לא העליתי כבר שבועיים בערך קרה. לא העליתי בערך שבועיים. מה זה העליתי? קנג'י ל2000 לא עשיתי יוקרות יותר. אז אני רוצה לעשות כבר יוקרה 21 עד 20. אני רוצה לחרוש. אני לא רוצה לחרוש כל כך. אז גם לא יודע למה עכשיו ברולסטארס מת. בתחילת שנה הוא היה המשחק הכי גדול בארץ. זה גם בעולם כמעט. בין הגדולים בעולם. הוא היה כמה חודשים בשיא שלו. נראה לי זה בגלל
העונה החדשה הזאת, זה אותו דבר. אני לומר לכם, שכחתי לצלם. על היום הראשון של העונה נודלס, אני ישר על הראשון שלי השגתי סקין. השגתי את הסקין של טיק. אומייגאד, איזה רמאי. טוב, לא נורא. 1. יש לנו עד 10 גביעים. אין לי רצף נגמר בכלל. טוב, לא נורא. אז הדמות הזאת, למה אני לא משיג אבל כוח? כל מי זה יש לי נודלס. שכמעט כל הלג'נדריז זה אולטרה. רק חסר לי מקייס מאולטרה את הסטווינסטונג, מהלג'נדרי דראקו, קיט, זה סרג' זה צ'סטר. עוד 4 דקות אני מסיים. אוקיי. לא חופר. כל כך, אז בגלל אני רוצה להפסיק לסיים היום את הסרטון הזה. לא צילמתי ב2 בצהריים, גם ישנתי כמה פעמים. בוא נהרוג את קרל. אומייגאד, אני שונא את קרל עם האש. ירדתי 5. אוקיי. עכשיו אני צריך 15 גביעים. זה לא ייקח משחק אחד. זה ייקח לי 2. מה לכם? אני אהיה עד 11:30. יופי. אני עכשיו בסדר. אני לא אוהב תרופות. אז אני עכשיו בסדר, אני לקחתי תרופה 2. אפילו, אמא שלי אמרה, 1 זה לא מספיק. אשכרה, אבל תינוק, גם בן 4, הוא אשכרה בן 4 זה הוא אוכל דגים. בום. וואו. ביי. הורדתי לו כמעט את כל החיים. כמעט מתתי אני. עוד 2, אוקיי? עוד 2. עוד לי כמו סתם נחם לי. אוקיי, עוד 2 גביעים אנחנו על 1000. גם עכשיו אני לא יכול לרדת מ1000. מאז עשו את היוקרות. אני אהבתי גם את השילוב של היוקרות. אני פשוט לא אהבתי את המערכת הקודמת. אומייגאד. אני שונא אותם. הם היו רק 2 עליי. אני מנצח עכשיו. אני מגיע איתו ל1000. יש פה 4. יש פה את ספייק, אז זה עוד 5. אומייגאד. בום. שלחו לי הודעה טלפון, אז זה שמעתם? אומייגאד. לא, אני לא מאמין. כל ביבי רק עליי. בוא נצא לשנייה, אני יוצא, אני מצליח.
לא, אני עשיתי אפג'י. ביי. אומייגאד, אני צריך לתפוס את ברוק. יופי. די, נו, אדגר, די, אני שונא אותך. בום. אדגר הזה גרם עכשיו כמעט למות. ביי. שונא את האדגר הזה, זה היה עכשיו נגדי. אוי. וואו. כיוון פגעתי בפרנק, זה בסדר. אוקיי. 1000 רים עם נורי. זה עוד פלוס 4. היה לכם כיף בסרטון. יש לכם שתי סרטונים. תאמרו אהבתם, אני אוהב אתכם. אתם אוהבים אותי. ועכשיו ביי.